אחד היתרונות בלהיות סופר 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 שזופה, זה שהשיניים נראות עוד יותר לבנות. עכשיו, אתם מכירות אותי, אני לא שזופה כאילו מהשמש, כן? חס וחלילה, שלא תבינו. לא. סנטרופה. היי גייז, מה קורה? מה העניינים? איזה כיף להיות כאן עם עוד סרטון. אני מרגישה שלאט לאט לאט באמת דברים חוזרים לעצמם. הילדים שלי בגן, וואו, הילדים שלי בגן, וואו, איזה כיף, הילדים בגן. אני עכשיו רואה, היה איזה תקרית במהלך השיזוף. אוקיי, פה בסדר. בקיצור, יש אווירה טובה, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אם יש משהו שאני הולכת לקחת מהתקופה הזאת, זה אולי לא להרוג את עצמי מבחינת עבודה. אני חושבת ששמתי לב שאני עוד שנייה בהתמוטטות עצבים וקריסה טוטלית לפני שהקורונה הגיעה, ואני חושבת שהרבה אנשים כמוני הבינו שיכול להיות, כמובן שלא הכל היה מושלם ויופי טופי בקורונה, כן? אבל אני חושבת שכולנו קצת הבנו ש קצת אוויר לנשימה זה גם לא רע, לא לחודשיים, אולי ליומיים. ליומיים זה היה יכול להיות. Anyways, גם לפני שניכנס לנושא הסרטון, כן, עשיתי הגיל שלישי, הרבה אנשים שמו לב באינסטגרם, הגיל השלישי היה חצי ספונטני, אני אחרי שעשיתי שניים ושניים, זה היה נראה לי מוזר, והרגשתי שאני רוצה כזה לא סימטרי. אני מדברת כאילו אתם יודעים שעשיתי גם חור שני, רק מי שבעצם ראה את הוולוג שלי ב-Behind the Backsheets כנראה יודע את זה, אבל רציתי גם כאילו, אז ידעתי שאני רוצה לעשות שלישי, ואז היינו בקניון וליה הייתה איתי ואמרתי, אולי אם אני פשוט אעשה לעצמי וליה עוד פעם תראה שזה לא יחב, אולי זה יבוא ממנה, אבל זה לא בא ממנה. והרבה שאלו אותי, למה לא עשיתי לה שהיא הייתה קטנה יותר, היו לה גילים, הם פשוט נפלו, אז צריך לעשות עוד פעם. הסרטון היום לא בא ממקום של סמכות או מקצועיות או אפילו הבנה בנושא. אבל בתור אימא באמת לארבעה ילדים קטנים ובהפרשים קטנים, אני שמה לב שאני מקבלת המון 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 שאלות ותגובות של איך הילדים שלי עצמאים, איך זה ככה, איך הבית נקי ומסודר, יש לי ארבעה ילדים, מישהי רשמה לי שיש לה חמישה ילדים והבית שלה תמיד ברדק ואיך אני, כאילו הבית תמיד נראה מסודר וזה. אז אמרתי, אוקיי, אני מבינה שאתם רוצות שאני אדבר על זה, אז שוב, אני בכלל לא סמכות ויכול להיות שההמלצות והעצות שלי זה דברים שרק עובדים לי, אני לא יודעת, אבל בכל זאת אני אשתף מה אני עושה ומה עשיתי ומה אני מרגישה עובד ולא עובד וכו', וזאת תהיה כזה שיחה כלילה, you know, לא, תעשו ככה, אל תעשו ככה, לא. אגב, גם עשיתי סרטונים כאלה בעבר, יש פלייליסט בערוץ שלי, אני חושבת קוראים לזה הריון ולידה, או הורות ולידה, או משהו כזה, ואת כל הסרטונים בנושא הזה אני בעצם מרכזת בתוך הפלייליסט הזה, אז תוכלו למצוא שם, ונחזור על חלק מהדברים שכבר אמרתי בעבר, אבל אולי חלק מהתובנות שכבר יש לי עוד מאז שצילמתי את הסרטונים הקודמים. אז הדבר הראשון, שאני חושבת שהרבה אנשים שאלו אותי בזמן האחרון, זה לגבי סופיה, ואיך היא כאילו כל הזמן כזה שם ועצמאית ומשחקת עם עצמה ובשקט וכולי, ואיך עושים את זה? אז אני לא כל כך מאמינה שכאילו, אוקיי, כמובן שכל ילד נולד עם האופי שלו ועם ה-DNA שלו וכולי, אבל אני חושבת שאופי של ילד זה משהו שיוצא בשלב קצת יותר מאוחר. אני לא חושבת שאת האופי אנחנו ממש יכולים לראות על ילד בן חצי שנה. אני מאמינה שילד ממש ממש חי על פי אנרגיות שמסביבו. וככל שיש לי יותר ילדים, אני שמה לב שכל ילד נוסף הוא כאילו רגוע יותר ומעסיק את עצמו יותר בגלל הנסיבות. אני עסוקה עם ליה, עם אריה, עם אמנואל, אז כרגע סופיה צריכה פשוט להיות באוניברסיטה שלה או בטרמפולינה שלה או איפשהו, כי כרגע אני באמת אין לי את הידיים לעשות הכל בו זמנית. והרבה פעמים יוצא שכאילו את הגדולים משתיקים, כאילו אמא אפשר מים, אמא אפשר מים, אני רוצה טלוויזיה, אני רוצה במבה, אני רוצה רגע, קודם לגדולים קחו הנה מים, הנה טלוויזיה, הנה במבה, ואז נגישים לסופיה והיא כאילו כבר כאילו לא באמת צריכה כלום. ככל שהם קטנים יותר הם גם לא באמת צריכים כל כך הרבה. הרבה פעמים, כי בקיצור מה שהתחלתי להגיד זה שככל שיש לי יותר ילדים ואני נזכרת שהיה לי נגיד רק את ליה ועל כל שטות הייתי מרימה אותה כי היו לי ידיים פנויות ויכלתי,
אז היא הפכה לקצת יותר נידית. זאת אומרת, זה היה באמת מעגל כזה, שכל פעם שהיא רק הייתה עושה איזה, הייתי מרימה אותה, אולי יש לה גרפס, אולי יש לה משהו, אולי... ואז באיזשהו שלב, הם עושים את הרעש הזה בשביל התשומת לב, לא באמת כי הם צריכים משהו. כמובן, ילד שבוכה, שלא טוב לו, שהוא בוכה היסטרי, כי הוא צריך לאכול, יש לו קאקי, הוא צריך לישון או משהו כזה, אז ברור שלא. מרימים, מחבקים. אבל אני חושבת שזה אולי משהו שגם מגיע עם ניסיון. באיזשהו שלב מתחילים להבין למה הילד בוכה. זה לא תמיד בכי. ובהתחלה הכל נשמע לכם כמו בכי ואתם מרימים את הילד, אבל באיזשהו שלב אתם מבין, רגע, זה לא בכי, הילד צורח כי הוא מגלה את הכל. סופיה עכשיו בת חצי שנה והיא באמת בשלב הזה שהיא פשוט עם הצעצועים שלה, היא ממש צורחת. עכשיו יכול להיות שבן אדם מחוץ לבית ישמע את זה ויגיד, אומייגאד, יש שם תינוק צורח ואף אחד לא מטפל בו. לא, היא באמת מגלה את הקול שלה, היא כאילו, אני יכולה לחייך לה, ואז פתאום היא צורחת. זה פשוט תגובה. אז צריך כמובן לזהות גם את הצורך של הילד, ותמיד תעשו אצלכם צ'קליסט בראש, נגיד לילדים קטנים קטנים, זאת אומרת, גיל שנה ומטה, זה בדרך כלל אחד משלושת הדברים. זה רעב, צריך להחליף חיתול, או עייף. זה בדרך כלל לא משהו אחר, או גזים. אוקיי, יש גזים, גזים. ואגב גם אם מנואל היה לו ריפלוקס, אז לפעמים כאילו ריפלוקס ודברים כאלה יכולים להפריע לילד, אבל בדרך כלל זה באמת אחד משלושת הדברים האלה. אז תעשו לעצמכם את הצ'קליסט. אם ילד, אם כאילו התינוק מתחיל לפקוט, הרבה פעמים נגיד סופיה היא מתחילה לפקוט, אני כזה, רגע, מתי היא אכלה? לפני חצי שעה, לא רבע. בוא נבדוק, חיתול, חיתול נקי, זה לא זה. אוקיי, מה יכול להיות? עייפה, טה-טה-טה, מוצאת תוך 5 דקות, נרדמה. אז הרבה דברים הם כאילו על פי ההיגיון. כמו שהתחלתי להגיד, אני חושבת שילדים מאוד מאוד שואבים את האנרגיות של הבית, של מסביב, של ההורים. ואם ההורים לחוצים, אני חושבת שהתינוקות, הם מרגישים את זה והם עוד יותר לחוצים בעצמם. אז אם אנחנו מראש כל הזמן באווירה של הכל טוב, הכל טוב, בכי לא מרגש אותי, אני לא... כאילו יש הורים שכשהילד בוכה, באמת ההורה נכנס לסוג של סטרס אמיתי, הגוף מתכווץ, אנחנו לא יודעים מה לעשות, רוצים להפסיק את זה. לא צריך תמיד להיות בגישה שצריך להפסיק את הבכי כמה שיותר מהר, כי הבכי. בכי זה דבר טוב, בכי זה אומר שהתינוק מתקשר איתכם, שהוא בסדר, שהוא בריא. שוב, לא בכי מתמשך של 4 שעות, אבל בכי של כמה דקות, הכל בסדר. המטרה שלכם צריך להיות להרגיע את הילד ולא להפסיק את הבכי בכל הכוח. ואני מאוד לא מתחברת, שוב, אני לא מתחברת לנדנודים האלה של התינוק. אני רואה הרבה אנשים מנדדים ככה את התינוק. אני חושבת שזה הופך תינוק לעוד יותר, כאילו בסטרס, עוד יותר כזה עצבני. אני, השיטה שלי להרגיע תינוק זה דווקא לנסות להוציא אותו מהבכי, מזה שאני מחייכת, שוב, תלוי בגיל, כן? בגיל חודש זה לא רלוונטי, אבל בגיל חצי שנה עד שנה, שנה וחצי, לחייך, להרים, לשנות תנוחה, לשיר שיר, אפשר להתנדנד, אבל אני מתנדנדת לאט, לאט, עם האגן, לא כאלה. אלה כאילו, אותי זה מלחיץ, אז אני בטוחה שגם לתינוק זה מלחיץ, לא יודעת, זה כאילו המחשבה שלי. פשוט תהיו כאילו רגועים עם התינוק, הכל בסדר, לא צריך לקחת את הכל כאילו קשה. וגם אם התינוק קצת בוכה ואתם באמת כבר לא יודעים מה לעשות, קחו נשימה עמוקה ותגידו לעצמכם, בסדר, עכשיו זה מעצבן אותי, אבל כאילו בטוח עוד שעה זה יעבור, מתישהו זה יעבור, התינוק יחזור לישון. זה כאילו הטיפ הראשון. אז רגע, הטיפ השני. זה היה הטיפ השני. הטיפ הראשון היה כאילו, תנו להם להיות קצת לבד, ולא להרים אותם על כל דבר. 2, זה להיות רגועים. אווירה רגועה, אם זה עוזר לכם להדליק מוזיקה רגועה בבית, או להדליק דיפיוזר, או משהו כזה, כאילו, תהיו אתם רגועים, ואז התינוק יהיה רגוע. אז זה טיפ מספר 3. 2. מה יש לי? טיפ מספר 3, זה אם אתם רוצים ילדים עצמאים, ועכשיו אני מדברת באמת מגיל חצי שנה ומעלה, אם אתם רוצים ילדים רגועים ועצמאים, תאפשרו להם להיות באמת עצמאים. אם אתם מלמדים את הילד שלכם לאכול לבד, תאפשרו לו לשבת ולעשות בלגן ולאכול עם הידיים, והכל טוב. ככל שהילד יעשה דברים באמת בעצמו, הוא יהפוך לעצמאי בעצמו יותר. אתם צריכים לאפשר לו להיות עצמאי. אם זה תינוק בן 7-8 חודשים, הוא זוחל וכו',
שימו, לא יודעת, לול גדול, או לגדר איזשהו אזור בבית, ששם אתם יודעים שאין משחקים קטנים, ושהוא לא יכול לדפוק את הראש על השולחן, או משהו כזה. תעשו סביבה בטוחה, שהילד יוכל באמת לסחול בכיף שלו, ולהיות כאילו עצמאי בתוך איזשהו חלל, ושהוא לא יצטרך שהאימא או אבא או אחות או לא משנה מי, שמישהו יישב וישגיח כל הזמן. תנו לילד כבר מגיל קטן תחושה של עצמאות והוא יהפוך להיות הרבה יותר עצמאי. ברגע שאנחנו מגיעים לגילאים קצת יותר גדולים, נגיד החל מגיל אפילו שנתיים, נגיד עמנואל, גם עם זה שאני יודעת שהוא לא יכול, הוא לא יודע לנעול לבד את הנעליים או את הסנדלים, כל פעם אני אומרת לו, לך תביא את הנעליים, הוא מביא בעצמו, ואני אומרת לו, put them on, תשים אותם בעצמך, והוא מנסה, והוא לא מצליח, ואז אני שואלת אותו, אתה רוצה שאמא תעזור לך? והוא אומר לי, כן, ואני באה ואני עוזרת לו. מתישהו, יום אחד, הוא יצליח, והוא כבר לא ירצה את העזרה שלי, ואופס, ככה לימדתי את הילד לשים את הנעל לבד. נכון זה לוקח עוד זמן, נכון זה לא מתאים כשאנחנו ממהרים בבוקר לעבודה ולגן ולהכל, אבל כל הזדמנות שיש לכם שאנחנו לא ממהרים, קחו את העוד 30 שניות ותנו לילד לנסות לעשות את זה לבד. עם ליה ואריה שהם כבר באמת ב-4 ו-6, יש דברים שאני יודעת שאני יכולה לגמרי לתת להם לעשות ופשוט להשגיח מהצד, כמו שימוש במספריים שהם עושות יצירה וכולי. אז אם כל דבר הייתי אומרת להם, תנו לי את הנייר, אני אגזור לכם, אז הם יהיו נורא נורא תלותים בי. אז אם אני עושה סביבה נגישה, בטוחה, שאמא פה, אמא צריכה אותי, אמא פה. אבל אם את לא צריכה אותי, תנסי לעשות את זה לבד. הם גם מגיעים לגיל שהם רוצים לעשות הכל לבד. אז נגיד, אם ראיתם, עשיתי סרטון לפני הרבה הרבה זמן שסידרתי כזה את הארון עם כל מיני דברים ולא משנה. אז כל הדברים ליצירה שלהם פעם היה נורא גבוה, כי לא רציתי שהם ייקחו את הכל ויפזרו ויעשו בלגן בבית. אני שיניתי את דעתי לגבי זה. ובעצם העברתי את כל הדברים של היצירה לאזור נגיש. ברגע שזה באזור נגיש, הם לא צריכים אותי. ליה רוצה לצייר ציור, אני אומרת לה, לכי, בבקשה, תקחי לעצמך נייר, תקחי דפים, תקחי טושים, תקחי דבק, תעשי מה שאת רוצה. ויותר מזה, כשסיימת, את יכולה להחזיר את הכל למקום, את לא צריכה אותי. אבל היא חייבת להחזיר למקום, כי אם היא לא תחזיר למקום, אז בפעם הבאה אני לא אאפשר לה לעשות את כל הדברים האלה לבד. אז ככה בעצם מלמדים אותם גם להיות עצמאים בזה שהם לא תלויים בנו והם יכולים באמת להרגיש חופשי בבית ולעשות מה שהם רוצים. מצד שני, אתם גם מלמדים אותם שכל דבר שהם עושים יש גם השלכות, זאת אומרת שהם צריכים בסוף המשחק גם לסדר. וזה משהו שמוביל אותי באמת לטיפ הרביעי ששואלים אותי איך הבית שלך תמיד נקי ומסודר. פשוט מ-day one חינכתי את הילדים שלי שברגע שעושים משהו, כמו שאימא, ברגע שהיא עושה משהו אני מתאפרת או מבשלת או לא משנה מה אני עושה בבית, ברגע שסיימתי אנחנו מנקים ומסדרים אחרי עצמנו, מחזירים את המברשות לקוס, מחזירים את הסירים למגירה, מפנים את המדיח. ככה גם אתם, כל מה שאתם עושים בבית, מתי שאתם מסיימים, פשוט לסדר ולהחזיר את הכל למקום. וזה עובד לי ממש ממש טוב, וכמו שאמרתי גם, אני חושבת שכאילו מעבר לזה, זה גם יש בזה הרבה ערכים שמלמדים את הילד שזה לא הבית שלי ושל אבא, ולא רק אנחנו דואגים לו, זה הבית של כולנו וכולנו צריכים לדאוג לו. ולכן כשאימא עושה את הפעם בשבוע באמת עיקיון הגדול, אם זה שואב אבק או מטטה או כל מה שבעצם הילדים יכולים לעשות, אני נותנת להם לעשות. גם אם זה אומר שיקח לי 5 או 10 דקות יותר בזה שאני צריך לעבור אחריהם, כי הם לא באמת מנקים כל כך טוב, עדיין זה מכניס ערכים וגם מכין אותם למתי שהם כן ידעו לשוב מבלי שאני צריך לעבור אחריהם, הם כבר ידעו לשוב. אני בעצם מלמדת אותם על הדרך לשוב, לנקות, הם אוהבים לנקות חלונות, כל מה שהם בעצם יכולים לעשות, תנו להם לעשות. אני גם אמרתי את זה בסרטון ניקיון שעשיתי עם ליה בתחילת תקופת הקורונה. כשילד בעצם לומד לעשות דברים לעצמו, זה בונה לו המון המון ביטחון עצמי. ובעצם המטרה שלנו בתור הורים, אני חושבת בסופו של דבר, זה לגדל ילדים שיהיה להם ביטחון עצמי וירגישו עצמאות. כשהם יגיעו לגיל שהם כבר לא יהיה להם אותנו לאורך כל הדרך בבית ספר, או כשהם יצאו לצבא או לחיים האמיתיים, לא יהיה את אמא שתרזיק לשם את היד כל היום. אז בעצם המטרה שלי בתור אמא זה לגדל אותה
שתגיע למצב שהיא באמת יכולה להסתדר בלי אמא. זה גם הופך לי את החיים הרבה יותר קלים, ואז בעצם ככל שהגדולים שלי יכולים להתפנות ולעשות דברים בעצמם ואני לא צריכה לרדוף אחריהם ולדאוג להם והכל, זה גם מאפשר לי באמת להיות עם הקטנים יותר כשהם צריכים אותי. אתם מבינים מה אני אומרת? זה כאילו ווין ווין לכולם. אותו דבר גם לגבי אוכל, אז ממתקים גם ראיתם בהתחלה כאילו חטיפים וכאלה, לא ידעתי, הייתי שמה למעלה כדי שהילדים לא יגיעו. אני חייבת להגיד לכם שבשבוע הראשון שעברתי את כל החטיפים לאזור נגיש, אז כמובן שהם התפרו על המגירה, אבל ברגע שהם הבינו ש... אוקיי, כאילו החטיפים פשוט פה כל הזמן, מתי שאנחנו רוצים, הם הפסיקו, הם אפילו לא ניגשים לחטיפים. כשאני שואלת אותם, רוצים מוגיה, רוצים משהו ממגירת החטיפים? לא. הם לא רוצים. אז אני חושבת שבאמת כל הזמן לא, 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 אסור, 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 זה באמת גורם לילדים לרצות את הדברים האלה יותר. פשוט תנו להם אפשרות בעצמם להחליט, והם יפתיעו אתכם כמה הם באמת יקבלו את ההחלטות שאתם כן רוצים שהם יקבלו. זאת אומרת, אם אתם מחנכים אותם טוב לאורך הדרך, כשיגיע רגע האמת שהם יצטרכו לקבל החלטה, הם יפתיעו אתכם בזה שהם יקבלו החלטה נכונה, כמו שאתם הייתם רוצים שהם יקבלו במילא. זה גם נותן להם הרבה תחושה שכאילו הם בשליטה, שהם קיבלו את ההחלטה ולא אתם. אם נחזור רגע לתינוקות, אז נגיד לגבי שינה, אני מאוד בעד להניח את התינוק במיטה כשהוא ער, אבל עוד שנייה נרדם. לא בוכה כשהוא רגוע, נגיד הוא כבר אכל, הוא סיים, הוא עשה את הגרפס, שום דבר לא מציק לו, נדנדתם אותו טיפה, הוא כזה לאט לאט עוצם עיניים, אבל הוא עוד לא לגמרי ישן. מבחינתי זה הרגע להניח במיטה, כי אתם רוצים בעצם לחנך את הילד שהוא הולך לישון בעצמו, הוא לא צריך את הנדנוד הזה עד הסוף, עד שהוא באמת נרדם, ישן, אאוט, גמור, ואז אתם מניחים אותו, מכירים את זה, מניחים אותו, ואז פותח את העיניים, כי הוא כאילו, מה קורה, למה הפסיקו לנדנד אותי? אז לא, לא להגיע למצב הזה, באמת, נגיד שסופיה עדיין קמה באמצע הלילה, כשהיא קמה באמצע הלילה, אני נותנת לבקבוק גריפס, וישר מניחה אותה במיטה ויוצאת. יש לי כמובן את הרמקול, אז אני יודעת, ולוקח לה בדיוק 3 דקות, והיא מרדימה את עצמה, בלי בכי, בלי כלום, זה כזה... ואז אני נכנסת אחרי 3 דקות ואני רואה שהיא ישנה. זה גם הופך את החיים שלי להרבה יותר קלים, שאני לא צריכה להיות ערה במשך שעתיים בלילה. זה לקום, להכיל, גרפס וחזרה לישון. אני תוך אולי 20 דקות כבר בחזרה בחלום שלי. אז זה גם דבר נפלא שמלמדת את התינוק גם להיות קצת יותר עצמאי. ועוד משהו גם לגבי, אני חוזרת, אני יודעת שאני קצת קופצת, אבל לחזור קצת לאיך ללמד את התינוק להיות עצמאי, זה נגיד אם יש לכם, אני משתמשת בעגלה המון גם בתוך הבית, אני שמה את התינוק בתוך העגלה לידינו. אם שמתם לב בהרבה ולוגים ואינסטגרם וכולי בתקופה הזו, היינו המון המון בחוץ בחצר. וכדי שסופיה... לא תהיה לבד, אני שמה אותה בעגלה לידינו, ואז היא כאילו מעסיקה את עצמה, כי היא איתנו, יש לה אקשן, יש לה על מי להסתכל, שזה מביא אותי לעוד משהו. באמת, אני חושבת שהטיפ הכי טוב שאני יכולה לתת, ואולי פה אני אסכם בעצם את הסרטון, הטיפ הכי טוב שאני יכולה לתת לאיך לגדל ילדים עצמאים ותינוקות שיודעים לבדר את עצמם ולעשות חיים יותר קלים לאימא, בשביל שאימא תוכל להתפנות, להתאפר ולעשות כל הדברים שאנחנו רוצים לעשות, זה תביאו עוד ילד. אני יודעת שזה נשמע עזוי, אבל אני באמת מאמינה שילד אחד פשוט מעסיק את ההורים הרבה הרבה יותר, כי הוא לבד. ומישהו צריך לבדר ולהעסיק ולשחק ולהיות שם כל הזמן. ואז יוצא מצב שזה באמת אמא ואבא. וברגע שיש עוד אחים, ובמיוחד שהם קרובים בגיל, אז הם כבר פחות צריכים אותנו. כי הם יושבים ביחד ומשחקים. נגיד עם אמנואל, אני לא זוכרת את באמת את הפעם האחרונה שאני ישבתי רק אני והוא ושיחקנו, כי... הוא מעדיף לשחק עם האחיות שלו, הוא כאילו אוהב לרוץ אחריהם בגינה, והוא אוהב לבוא לסופיה ולתת לה נשיקה ולשים לה מוצץ, וכאילו הם אוהבים להתעסק אחד בשני, וככל שהם מתעסקים אחד בשני, או יושבים ביחד ורואים סרט, או יושבים ביחד ומשחקים משחק, או לא יודעת מה, זה באמת מאפשר לאימא ללכת
ולסדר ולנקות ולבשל ולהתאפר ולעבוד על המחשב ולצלם סרטון כמו שאני עושה עכשיו. זה סרטון קצר כזה עם כמה טיפים שרציתי באמת לתת לכם, כי אני יודעת ששאלתם אותי. אם יש לכם עוד שאלות או דברים כאלה או עוד נושאים שהייתם רוצים שאני אדבר עליהם, אני אשמח, אז תרשמו לי אותם למטה בתגובות. ועכשיו השעה אחת, הגיע הזמן ללכת ולהביא את הילדים מהגנים, כי אין עדיין צהרון לכולם, לחלק יש, לחלק אין, לא משנה, long story, אני הולכת להכין להם ארוחת צהריים, ונמשיך עם היום שלנו. יום טוב, שבוע טוב, אוהבת אתכם. ביי!